אני מדרום, מאגף. בנו צדיק אחד. אוקיי, מני, יש מטוס אויב לידך. הוא שיגר, אני חושב. אוי אוי אוי, מישהו נפגע. שיט, הפילו אותי. פוק שלוש עליו. אני עליו. מני, אתה מעשן? לא, המעשן זה F14 לדעתי. אז אני... אתה רוצה שאני אקח אותו? קח אותו, תפיל אותו. הוא נפגע, אני עושה. אני על המטוס פה שבורח. מני, את הפנייה השמאלית שיש שיגור. אני שיגרתי, פוק 2.